אבל זה יורד למטה. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה מה זה? תגיד, שאתם לא יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! שיו! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יו בנברות. ראית את זה? תראה, יש עמוד. הנה, תראה, תראה, תראה שם. מה זה? אמא, לדור, אמא. אה, יש קבוצה שלמה שם, תראה. יו, זה לא אמיתי. מה זה? ראית את זה? וואו.